שלום לכם. אני בטוח שהמפלגות האחרות עובדות ממש עכשיו על סרטונים לראש השנה. סרטונים עם רחפנים, אפקטים, חלליות. סרטונים של במאים, פרסומאים, יועצים במיליוני שקלים. בטח שוב גנץ יעמוד עם המבט הנוגע הזה לעבר השקיעה ולפיד. לפיד יעמוד מאחורי פודיום עם מיקרופון, עם המון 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 מנהיגים מחוץ לארץ. המון חינוכים מזויפים ומעט מדי, מעט מדי ישראלים אמיתיים. ובסרטונים הם מאוד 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 נפוחים על עצמם. הם חוללו שינוי, הם מנהיגים דגולים, הם ראשי ממשלה בעבר, בהווה, בעתיד או בחלומות. אבל עבורנו זה יותר סיוט מאשר חלום. הם מבטיחים לכם הבטחות שלא יקיימו. מספרים לכם סיפורים שלא קרו. אז בלי רחפנים, בלי פירוטכניקה, בלי סיפורים, בלי אגדות עמים. רק אני ואתם בברכה אחת פשוטה. שתהיה לכולנו שנה טובה ומתוקה. אוהב אתכם עם ישראל. רגע. ושיסתלקו אויבינו ושונאינו וכל מבקשי רעתנו. עם ישראל חי.